היום נדבר על נושא מעניין, תפילין, דוכני תפילין. לצערנו, נו, שמאלנים לא אוהבים את הדוכנים האלה, ידעו את הסיפור. בזמן שחודרים לחבק אתכם, ספר לכם שניח בבוקד העירייה, מה היא עושה? הרשותו נשלף. לאכוף את התקנת העירונות שאוסרת על הצבת דוכני תפילין בסמוך לבתי ספר. אמנם בספר גבעון. יכול להיות, נו, זה לא רק הם, ידוע. איך השמאלנים מתייחסים לנושא הזה, נו. בכל זאת, קשה להם תפילין, למה קשה? לתפילין יש קדושה גדולה ביותר, וכתוב בספרים, שהרעיון מהגימטריה התפילין בגימטריה 580 והקליפות שם במייללת גם 580. מה זה מרמז? שהתפילין הקדושה שלהם קדושה של מוח, קדושה של לב, מוח כנגד הסם כמובן מחשבה, והמייעלה לתאווה בלב, זה הכוח של התפילין, זה כנגד הכוחות האלה. לכן הגמרת התפילין כנגד סם והמייעללת, 580, שהתפילין המגושה שלהם של המוח כנגד הסם, כנגד הכוח של הכפירה של השמאל, והלב, התאווה, ישמעאל, הקליפה למדיות למדיות תף, שעליה מתפללים כמובן. עשה מניה גולבה הנחה, ובסדרים של הספרדים כתוב באמת, מעל המילים האלה, נשם בזהו. מה שתראו עכשיו זה טבלה של מספר הקסם 1820. אפשר לראות את זה שאתר שלם שנקרא מספר 1820, באנגלית כמובן גם, כי לשם המלוכה כמובן מביאים אותו, והרבה הרבה דברים מעניינים ביותר, זה הרב הורוביץ לפני יותר מאה שנה, על המספר הזה 1820, שזה שם השם מפורש, שיהוד כבב כשמופיע בתורה, 1820. ביוטיוב, אם תכתוב את השם שלי מהמספר הזה, אני הסברתי למה המספר הזה, מה הוא מלמד, מה החשיבות שלו. בכל זאת, במספר הזה הבאנו גם טבלות מדהימים, משיח במספר הזה, ישראל במספר הזה, ממש כל זה מלמד דברים עצומים. מה שנראה עכשיו זה טבלה של התפילין. אתם רואים פה שחור, התפילין כל 1820. ויאמן, כמובן שהפסוקים מלמדים על החשיבות של הנושא, וידוע תפילין להזכיר לנו יציאת מצרים, כי בכל זה כאלה יציאה שמתן מצרים ביד חזקה זו המצויר. מעניין שהפסוקים של שירת הים, תביאם ותתאר בחלתך, נכון שביך פעלת השם, מקדש השם קונו ידיך, כלומר ידיים ידוע, מרמסים. על הנושא הזה, תפילין ביד שמאל כנגד הלב, זה פשוט. בן ישי מופיע פה בגלל שתפילין מביאים את הקדושה כפי שראינו, מסלקים את הכוחות השליליים של הגאווה והתאווה, הסם והמייללת, ויביא למצב שישכון כבוד השם על הר סיני, שחר, ויחסהו עולם של שמים, כן זה בעצם. העניין כתוב בספרים שהתפילין הם, יש בהם את הרעיון של התורה, של התפילה, גם התפילים של ראש, תפילים של יד. בכל זאת, המעניין פה גם שמופיע בנישי פעמיים, מעניין עם אליהו, השיח גם מופיע. אבל עוד פעם, הפסוקים המעניינים, שמור לך את אשר אנוכי מצווך היום, שמירת המצוות, יצא זכה אותם לגרש מפניך את האמורי, ורק נניח איתי, כלומר כל לצערנו מה שיש לנו בארץ, את ה... וכל
ומות ואהבה, כן, ידוע לכם, סנחריב בלבל אותם, כולם נמצאים עכשיו, כן? אמנם לא יודעים בדיוק מי מי, אבל אלו לצערנו שבארץ, כן? פלסטינאים וכל האחרים, לצערנו ערבוב של אומות, ולא עושים בעיות, לא חסר בעיות שעושים. הקדוש ברוך הוא יגרש אותם. מתי? שנשמור את אשר אנוכי מצווך היום, ככל אשר ציווה השם, כן תעשינו. זה התנאי, אתם רוצים את הארץ, תהיה נקייה, ותהיה שלכם, ותוכלו לעשות מה שתרצו, לא תצטרכו לפחד מהבגס, יוכלו לבנות את חומש, בלי בעיות, מקומות אחרים גם, הגבולות שאנחנו קוראים עליהם פרשת מנחס, בדיוק פרשת מנחס, יש את הגבולות הרחבים של עם ישראל, כן, לנחם אותנו קצת, בכל זאת, לא יאומן, 1820, המספר הקסם שיש בו המון המון ראיות מאוד מאוד מעניינים, והנה יש לנו פה פעם אחת בתורה שהתפילין מופיע במספר הזה, שם השם 1820, שם השם התפילין כמובן, שם השם נקרא עליך. בואו נמשיך הלאה. בעצם מה שאתם רואים פה, כדאי מאוד, מי שיודע אנגלית, אולי השמאל, השמאל זה גם באנגלית, אנשים שיודעים אנגלית, כדאי לקרוא ספר של התלמיד שלנו, עמנואל יצא בהוצאת פלדן, כן, או כן, או תרגום. ויכול להיות ספר באנגלית כמעט 200 עמודים, אולי יותר, זה Inside Story of the Tfilin, תפילין, ממש, כל הספר, תלמיד שלנו מדרום אפריקה, בישיבת תורת אמת, כן, ו... מביא ממש כל המקורות, מה שמונח בתפילין, כמעט 200 עמודים, מספר האותיות, ונראה מיד מרחק מחקר מדעי של דוקטור בריין על התפילים של ראש שמכילים 4 מדורים, והמוח החונשי המכיל 4 מדורים. תכף נראה לכם את המאמר כולו, ו... לנגסטר, ידידי כמובן חרדי, הכרנו אותו טוב, היות ושלימדנו בדבר ירושלים, כן, גם לימדנו גם את הרב אבו שם, הוא בא מאנגליה, פשוט ללמוד, לשבת ללמוד, היה לו איזה חופש כמה שבועות, שכר דירה שם בעוזיאל, וישבנו ולמדנו, והוא עשה מחקר מדהים על ה... מוח, והתפרסם בהרבה עיתונות, זה באנגלית ובעברית, ונראה לכם זה מיד, פשוט לא יאומן. אם כן, מה הוא עשה? המחקר שלו, הנה תראו, סוד התפילים בפסיכולוגיה, במדע ובקבלה, מדוקטור בריין לנגסטר, נראה לו, אמרנו שהיה בדבר ירושלים, ברוך שמכיר את הספרים שלנו, נכון? מחקר פשוט לא יאומן, זה תורגם מאנגלית. בין עולם הנשמה שוכנת במוח לבין התפילים קיימת התאמה מדויקת המתאם בין מבנה המוח ובין התפילים המיתם בין מבנה המוח ומתאמים. תפילים של ראש מכילים 4 מדורים והמוח האנושי מכיל 4 מדורים. מקובל שהיצירה המתקדמת והרוכבת ביותר בעולם הטבע היא המוח האנושי, התאומה הקסומה, כפי שמילים. מכנה אותו סר צ'רלס סרינגטון, מחלוצי האוניופיזיולוגיה הבריטית, מבירור מבנה המוח ותפקודן, ניתן לגלות את המפליאה בינו לבין עולם הבריאה, כפי שהיא משתקף בתורה. אם קיימת ההתאמה ברורה בין מבנה מערכת הסבים האנושית לבין סודות הבריאה, מתוארים בספר היצירה, אחד מספרי היסוד המקובלים, את מערכת הסבים, מרכיבים, 3 מרכיבים, 3 חלקים עיקריים, המוח השם מקובל לחלקו לשלושה חלקים בסיסיים, המוח הקדמי, המוח האמצעי וגזע המוח. 12 זוגות עצבים גולגלתיים נכנסים ישר למוח. חוט השדרה של 31 זוגות עצבים נכנסים למוח. גשר בין האלוקי לאנושי, ניתן לראות את התפילים של ראש כממסר אנרגיה רוחנית וכיווני. וכיוון אחד משמשים מאפיק לשטף האלוקי אל תוך נפש האדם, וכיוון אחר מאפשרים לאדם לקשר את שכלו למקור העל-טבעי ולהשישו בקדושה.
התפילין המהווים גשר בין העולם האלוקי לאנושי מתאים לשני העולמות. רעיון ההתאמה בין המישורים לבטא תפיסה תורנית נוספת במובן הרוחני. קרבה כוחה בדמה. ההתאמה בין התפילין לעולם עליון ברורה. התפילין מכילים ארבע פרשיות על כוחות מהתורה עצמה. ארבע פרשיות הפרומזות לארבע אותיות של שם השם בין עולם הנשמה שוכן במוח. בין התפילין קיימת ההתאמה מדויקת. אולם כדי לעמוד על כך יש צורך בהיכרות עם מספר מושגים הנוגעים לאנטומיה ולפיזיולוגיה של המוח. התיום במבנה בולט, התפילין של ראש מכילים ארבע מדורים והמוח האנושי מכיל ארבע מדורים. יש לכם פה את התמונה כמובן שארבעה חשנשו בכנג דוויה קוויה החם, קדש זה בצד שמאל, ושמע ישראל בים שמוע בצד ימין. ושמאל כמובן לתהליכים לוגיים ואנליטיים, דיבור, חשבון, חשיבה סדרתית, פעילות, תהליכי נשנה. צד שני, הימין, ההליכים הוליסטיים, אבל אם הסמכות לשונית, הסכמת לשונית, רגשות, מוזיקה, פעולת הלכים ראשונים. אם זה המוח, כן, וזה התפילים ארבעת, זהו שמתאים לארבעת המדורים האלה. המאה החמישים מורכב משני חסידות דברים, חסידות, עד ללב התקידים שחזים, לחו באופן מקיף ב-22 האחרונות. כדאי לקרוא את זה באינטלט כמובן, וכל פרשה איך זה מתאים, ביד חזקה וצליחה השם במצרים, זה בדיוק מה שראינו בטבלה של מספר הכסף, 1820, הפסוק מופיע שם, עם התפילים, שקשו לו באותו הקשר, מצוות הפרשה השנייה, אם אני שמתם דבר האלה לברכם לבשכם, ההבדל בנוסף פשוט, פרשיות השמאלות מציינות של תפילים יהיו לאות, והאמונות שקשו לאות, כיצד להבין את ההבדלים, טוב, הכל מוסבר פה, הוא מסביר בצורה פשוט נפלאה על כל הדברים האלה, על המאחר העתיד של התפילים, תפילים של ראש ביחס למערכת העתיד, תפילים של ראש ביחס ללשון, תפילים של ראש... אפשר לקרוא את כל זה, אתם רואים פה איך זה הכל בנוי בתהליך הראייה, משתתפים חלקים רבים במוח, בקליפת המוח עצמה. זהו שני אזורים עיקריים, שזה העין המצחית שבאומנה המצחית, הקליפה, שזה העין המצחית, בכל דעת, משהו מאוד מעניין, איך הכל מקביל, כן, המלכים ממש מונחים כנגד החלקים האלה, כשהם רואים את זה בצורה מאוד ברורה, בסוף הוא מביא את זה, קשר התפילים, והמבנה הרשתי, והוא מביא פה גם, כן? ארבעת תאי התפילין, אומר גם מביא להם, כנגד ארבעת החושים הקשורים לראש. אותם תאים נפרדים מתחתנים כאמור, עדי הקשר בזור המבנה הרשתי. בתפילין של יד, המסמלים את המעשה, תא אחד בלבד. התייחסות ההרמונית ובעלת משמעות אל העולם תיתכן רק בשעה שמעשינו משקפים באמת את שיבתנת הדרנות. התורה איננה סטטית, מנותן צריכות להסתכל בכל דור לביטוי מונחים התואמים את התקופה. בכלל זה אינו חכה ניצחת שהבורא התאים את המצוות לכל אדם ולכל תקופה בהתאמה מושלמת בפסיכיאת למדרגה. בעצם זה חלק מעיתון ישן ניצוצות גיליון מספר 6. בכל הדברים מדהימים כדאי לקרוא את זה, מישהו קצת מושג בדברים האלה והמוח, אז יראה מה שדברים ממש, כן. נדבר פה על האבש. אם עוברים לבחינת תפילים של ראש בהגבלה לתפיסה, התפיסה היא אבן פינה למודעתנו. גם כשהיא מתקרבת אותנו לעולם, המציאות האמיתית כן עולה להרחיקנו. מסע מודעות ארצי, אגוסטרים אחרי אתה מצביל המעלה האמיתי. הרחקה נובעת מכך שאנו קופים. לכן, במילים האחרות, זה הכי חשוב. איננו מודעים למשמעות אמיתית שיש למידע החושי, אלא ממשיכים לספק את רשת הפיכון של לראות את העולם ודפוסים המוכרים שלנו. כדברי ויטגנשטיין, לראות או לראות כמו, לראות רק מצב הודעות גבוה יותר. מכל ההתגבר המצנציות, כן. טוב, הרבה הרבה דברים מעניינים, ממש דברים מעניינים. קצת דורשים התרכזות, כן, להבין את זה, אבל מחקר שלם, אדם ממש מיוחד במנו, אדם מדהים באמת, נחמד ללמוד איתו ביחד, ותראים, יצא לה אפשרות לבוא ללמוד בישיבה, בא מלונדון, כן, ללמוד.
כן, וברוך השם הכירו את הספרים, וזה השטח שלו, כן, ממש מחקרים על המוח האנושי, סוד התפילין. אמרנו מה זה התפילין. כן, זה כנגד תפילין של ראש, כנגד הסם, שיוצאים לנו וסותם לנו את המחשבה, והמייללת, ברמתי ללות ברם, תעבוד, בזנות. כנגד זה התפילים, בית של ראש, בית של יד, וכנגד הכוחות האלה. אם כן, כפי שהתחלנו, התחלנו עם הטבלה הזאת, מספר הקסם, 1820, מאוד משמעותי על 1920, יש לנו הרבה הצעות, כדאי לשמוע, בגלל שהאתר הזה, ללא ספק, ה-1920, שזה 1820, זה ה-DNA של העולם, המילוי של בראשית 1820, מספר האותיות של הבריאה 1820, שירת הפסוקים, החודש זלחים 1820, סוד השם, סוד כפול השם, 70 כפול 70, 1820, כי התחלת התורה מגלה לנו את סוד השם. כוח 28 כפול עדנות 65 גם 1820. כוח עדנות של הקדוש ברוך הוא גם ב-1820, הפסוקים הראשונים. אם כן, דברים מעניינים. טוב, נו, כדאי שהשמאלנים אולי קצת ילמדו מה זה תפילין, כמה זה חשוב. ואותם אנשים שזוכים להניח את התפילים האלה, לא יודעים איזה זכות יש להם. שמניחים תפילים, מניחים את כל העולם, מתקשים לקדוש ברוך הוא, מתגשים, יש. נו, לא פלא, זה חב"ד, חוכמה בינה ודעת, כן. חוכמה במוח, בינה בלב. דעת מחברת אותם, זה התפילים, כן, הרצועות והכל. הכל, שם השם שקי, בתוך התפילין. טוב, נו, כדאי מאוד ללמד קצת את השמאלנים, קצת שמאל, שמאל קצת מצומצם, קטן, לא יודעים שום דבר, כן, מפחדים, תפילין, מה זה, אתם מכריחים את הילדים שלו להניח תפילין? אוי אוי אוי, למה? תניחו תפילין, מצווה גדולה, יקבלו קצת הערות מלמעלה, וישנה אותם. טוב, טבלה מעניינת, ביומן פעם אחת בתורה 1920 תפילין, יחד עם זה כפי שאמרנו, מאוד מעניין המאמר של דוקטור בריין לנגסטר על הקשר בין עולם הנשמה שבחינת במוח לבין התפילין, כמעט התאמה מדויקת ממש בין מבנה המוח ומבנה התפילין. הדבר הבולט זה תפילים של ראש מכלים ארבעה מדורים, המוח הנשים מכל ארבעה מדורים. טוב, נו, דברים מעניינים וחשובים, בייחוד על רקע המצב הקשה לצערנו שיש לנו את השמאל הזה, השמאל שלא נותן להניח תפילים ולא עושה בעיות לכל אלה שמניחים תפילים. עושים לזכות בני אדם, שיזכו שהמוח יתקשר עם האורות האלה שבלב עם המוח ש... נו, מצד הגאווה ודאי לא רוצה זה, אבל מה זה מצד... התפילים זה נגד מצד הגאווה, מה זה מצד הגאווה? מצד הגאווה זה ביד ככה, זה הסם, כן, של השמאל, והתאווה, ישמעאל ואדום, זה... בדיוק, מה, כנגד זה המוח, להכניס את הקדושה למוח וללב, כנגד אותם כוחות נוראים של הזר. אם כן, כפי שאמרנו, טבלה מעניינת, וכמובן דברים מעניינים וחשובים. אם כן, נקרא שלנו שבת שלום, כן, פנחס, זה אליהו. וישיב לבבות על בנים ולבבות על אבותם.
כן, שלושה שבועות, גם כתוב בספרים של שלושת השבועות, גם זה דיבור. השבת נקרא דברי ירמיהו, דיבור. שבוע הבא, שמיעה, כן, שימו דבר השם, ישעיהו. וחזון, וגם כנגד המוח, הלב והכבד, חוכמה בינה ודעת, מה שידוע דברים קשורים ללב, כן, דבר. הדיבור זה הכל מה של הזה, זה התיקון ההתחלתי צריך להיות בדיבור. לנחות את הדיבור, לשקר, לשון הרע. אחרי זה בא השמיעה. השמיעה זה בינה, זה שימו דבר השם, קורא לאדם להתבונן, לשמוע. חזון זה כבר ראייה, לדירה וחוכמה, זה החוכמה, כמובן. אז זהו, זה בדיוק מה שהתפילים בונים באדם. אם כן, כפי שמענו, צבלה מעניינת, משמעותית, ונקווה שיבינו שאם ילדים מניחים תפילים, אם אדם לא רק ילדים, פשוט זה דבר גדול לזכות אותם, כן? חס ושלום, אם אדם לא מניח תפילים, אפילו פעם אחת, אז ידוע, הו-הו, באיזה מקום בגאונים הוא נמצא. בכל זאת, כפי שאמרנו, דברים מעניינים, חשובים, ירצה הרבה.